רשת א', כל ישראל. רשת א' משדרת באזור ירושלים והמרכז בתדר 98.4 FM ו-1458 וגם 576 AM. רשת א', כל ישראל. בין המבחינות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. עורך ומגיש הדוקטור יצחק נוי. בוקר טוב, שבת שלום מאזינות ומאזינים. אנחנו שניים באולפן, אהוד מועלם הטכנאי, ואני שקט כאן, נחמד כאן, ואלמלא האזנו זה עתה לחדשות הרעות, בזמן האחרון כמעט תמיד רעות, אז היה הרבה הרבה יותר נחמד, אבל מה לעשות, אלה דברים שאין לנו שליטה עליהם. נתייחס אולי למה שקורה בעולם הקטן שלנו יותר מאוחר, אבל לא עכשיו, לא עכשיו. דיברתי אתמול בחלק הראשון של התוכנית, שמשודר בכל יום שישי, מיד בסיום חדשות השעה 9, על כך שהיום נדבר על הורים וילדים. יש הרבה חומר בנושא והרבה דברים מתחדשים בנושא, ולמרות כל הקשיים שעוברים עלינו, באמת קשיים נפשיים ופיזיים לא מעטים, כדאי גם לצוטט ולהקשיב למה שקורה בעולם הגדול באירופה בנושא הזה. קודם כל נתחיל בסיפור שהוא אולי קצת סותר, כי מצד אחד דיברנו על כך שאסטל מוריס, שרת החינוך בבריטניה, קיבלה החלטה שנערים, מה שנקרא בוליז, נערים שמשתוללים, בריונים, יורחקו מבית הספר, לא יישארו שם, למרות שעד עכשיו המחשבה הייתה שהם צריכים להישאר. היום כבר ברור, אסור להשאיר אותם. מצד שני, מתחילים להגיש תביעות משפטיות נגד הורים שלא שולחים את הילדים לבית הספר במסגרת חוק חינוך חובה. והחוק קיים, הוא קיים גם אצלנו, אבל בבריטניה עד עכשיו לא קפו אותו, ועכשיו קופים אותו ובחוזקה רבה. הנה כאן לדוגמה סיפור על זוג, הם לא נשואים, אבל יש להם 5 ילדים משותפים, הם חיים יחדיו כבר 12 שנה, והם נכנסו עכשיו ב-4,000 לירות סטרלינג, זה הרבה מאוד כסף, מפני שהם לא שלחו את הילדה לבית הספר. וסיפור אחר על גברת אחרת, שבילתה שבועיים בבית הסוהר, מפני ששוב היא לא שלחה את הילד לבית הספר, לא פחות ולא יותר. והורים מתחילים לשים לב לדבר הזה. לשים לב. סיפור אחר, יש הרבה מאוד עובדים סוציאליים בבריטניה שעובדים עם ילדים ונוער. אבל כמסתבר, יש הרבה פגיעות בילדים, עם מצד סוטי מין, פדופילים, וחלקם, כמובן, חלק קטן מאוד, אבל חלק מהם בא מתוך הקהילה הזאת של מבוגרים שעובדים עם ילדים. שזה התפקיד שלהם, אם כמורים ואם כעובדים סוציאליים ומה שלא יהיה, פסיכולוגים וכן הלאה. והקהילה הזאת של העובדים עם הילדים איננה עוברת בדיקות. והחוק שוב משתנה בכל אירופה, אבל גם בבריטניה, והם עכשיו מתחילים לבדוק את העובדים עם הילדים. זה לא שאדם רוצה לעבוד עם ילדים ובאופן אוטומטי הוא יכול להתקבל לעבודה. יש להם עכשיו, צריכים לבדוק את הרקורד שלו, את הרקע שלו, שלה, אם יש איזה בעיות עם המשטרה, או בעיות פסיכולוגיות, או בעיות אחרות, שלא היו ידועות לרשויות. 30,000 היום יושבים וממתינים בתור. סיפור אחר, שאני מביא אותו מהטיימס הלונדוני, נוגע לשורה של אסונות שקרתה בשבועות האחרונים לילדים, בדרך לבית הספר, בגן המשחקים. הדברים האלה קורים, הרי זה לא, זה בלתי נמנע, מדינה של כ-62 מיליון בני אדם, יש הרבה מיליוני ילדים שיוצאים לשחק במגרשי המשחקים, פארקים, הדברים האלה קורים. וחייבים להביא את זה בחשבון, אבל העיתונים מרבים לנפח את זה. ילדה בדרך לבית הספר, האוטובוס התהפך, טבע בנהר, כאן ילד אחר, קפץ על חבל, שבר את הגב, באיזה פארק, דברים שהם
באמת כשקוראים אותם אז זה מצמרר, אבל צריך להביא דברים בפרופורציה, מפני שישנם יותר ויותר הורים, כולל בעל הוצאת ספרים מפורסם, שמסרב לתת לילד שלו בן התשע לצאת לטייל בפארק או להיות עם חברים אחרים, והטענה של אנשי חינוך היא שהנזקים שנגרמים בעקבות זה שקולעים את הילדים בבית כדי שחס וחלילה לא יעונה להם כל רע, הרבה יותר גדולים מהסיכון הסטטיסטי הנמוך, והוא באמת נמוך שיקרה לילד איזשהו דבר חמור מאוד בפארק או במקומות אחרים, או לא לתת לו לנסוע באוטובוס של בית הספר. אסור למנוע מילדים לעשות את הדברים האלה, כי זה פוגע בהם קשה מאוד בתקופה הפורמטיבית של חייהם, כך אומרים המומחים, להביא את זה בחשבון. עוד סיפור, אותו אני לוקח מן האובזרבר, והוא דבר שאנחנו כולנו יודעים. עכשיו הרי לפני כמה חודשים נולד לראש ממשלת בריטניה, טוני בלר, נולד ילד, והוא מחייך מאוזן עד אוזן, ותמיד יהיו כאלה שישאלו, למה הוא מחייך יותר ממנה? ובאמת, מה שהמחקר מעלה, וזה הוא מחקר שנעשה לעומק וברצינות רבה, ובמשך זמן רב, מעלה את מה שחשדנו כל הזמן, שכשבא ילד לעולם, האבא נהנה מן הילד הרבה יותר מן האמא. מה היא משמע נהנה? הוא גם יש לו ילד וגם יש לו עם מי לשחק, וגם הוא משקיע פחות. כך לדוגמה, בממוצע, אבא מפסיד 616 שעות שינה בשל הבכי של הילד בלילות, בעוד שהאימא, עם כל ההתקדמות ועם כל הקריירה שעכשיו פתוחה לפני נשים באירופה, מפסידה 1968 שעות שינה. ועד שהילד יהיה בן 16, האבא יצטרך לוותר על שעות בפאב ועם חברים ומועדונים וכן הלאה, כדי לבלות עם הילד, וסך כל השעות האלה יגיע להסתכם ב-2,200 שעות של פנאי להיות עם הילד. והאימא, שוב, האימא המודרני, שיש לה קריירה ויש לה כל מה שרק עולה על הדעת, תהיה עם הילד 3,700 שעות פנאי. אז ההבדלים עדיין גדולים מאוד, וההשקעה של האם בילד הרבה יותר, עדיין הרבה יותר גדולה מזו של האבא. ומאמר אחר, גם הוא מן האובזרבר, והוא נוגע למחקר גדול, מאמר גדול שמופיע במדור פוקוס של האובזרבר האחרון, והוא נוגע לגירושין, שזוהי תופעה שהעולם המערבי מכיר אותה, ולגודל הצער הנטייה היא כלפי מעלה כל הזמן, מספר הגירושין הולך ועולה בהתמדה, וזה בהחלט לא דבר נחמד, אבל תקועים ילדים באמצע, ומה עושים עם הילדים? והמומחים מחזיקים בדעתם, כאן הם מדברים על מה שקורה בארצות הברית, באוסטרליה, בניו זילנד, בנורווגיה, מה שקורה הוא שהחוקים היום הם חוקים מאוד נוקשים, וכמעט באופן אוטומטי ברוב המקומות האלה הילדים נשארים עם האימא, לא תמיד בצדק, והאבות נחשבים להורים פחות טובים ולא תמיד בצדק, והמשפטים האלה גם נסחבים, ולפעמים הדבר הזה לעתים קרובות גם פוגע באינטרסים של הילדים. מדובר כאן על רפורמה בכל תהליך הגירושין, שיעשה כמובן בתוך כותלי בית המשפט לדיני משפחה לטובת הילדים. זאת אומרת שהגישה המשפטית מעתה ואילך תהיה להעמיד בראש את טובת הילד בשנים הכל כך קשות שהוא זקוק להורים, וההורים נבח לא מסתדרים ומחליטים להתגרש. טוב, אנחנו נעבור מכאן לענייני רפואה, כי יש לנו כאן הרבה מאוד חומר והרבה מאוד דברים מעניינים, אחר כך דברים נוספים, ככל שנספיק, כרגיל אנחנו לא נספיק להכניס את כל החומר, אבל אני רוצה לעסוק כעת בענייני רפואה, ולספר לכם סיפור מאוד מאוד מעניין, ואת הסיפור הזה אני לקחתי מהמהדורה האחרונה של הסנדיי טלגרף, 2 ביוני, והיא נוגעת למאמץ שנעשה כעת בבית הספר לרפואה וטרינרית באוניברסיטת קיימברידג' באנגליה, לא קיימברידג' מסצ'וסטס ששם נמצאת הרווארד ו-MIT, קיימברידג' אנגליה, לאלף כלבים כדי שיוכלו להריח שתן של אנשים, של גברים, ולזהות גידול בבלוטת ההרמונית.
אני יודע שזה נשמע מוזר, אני יודע שזה נשמע אפילו, איך אומרים בעברית מודרנית, ביזרי, אפשר להגיד מוזר וזה בסדר גמור, אבל רוצים ביזרי, שיהיה ביזרי. המחלה הזאת, או סרטן בלוטת ההרמונית, קוטלת הרבה מאוד אנשים, היא אחד מהקטלנים הגדולים באירופה, בארצות הברית, בבריטניה, לשם הדוגמה, היא קוטלת כ-10,000 גברים לשנה. הבדיקה שנעשית היום היא בדיקה שבה היא נקראת Prostate Specific Antigen, או אנטיגן, אנטיגן של הפרוסטטה, של ההרמונית, ודרכו מזהים, לא בביטחון מלא, זה לא, זו בדיקה שמזהה בוודאות, זאת אומרת, הקיום של רמות הורמונים יותר גבוהות, של אנטיגן יותר גבוה, לא מוכיח שיש או שאין, הוא מוכיח על אפשרות יותר גדולה, אבל 20% מהמקרים שהבדיקה הזאת מזהה, הם מקרים שדורשים התערבות כירורגית מיידית. זאת אומרת, כשהסרטן הזה הוא קטלני, הוא קטלני עד הסוף, הוא מתפשט במהירות עצומה. ב-80% מהמקרים אין צורך בהתערבות, ולפעמים ההתערבות רק מזיקה, כי הנטייה של הגידול המסוים הזה הוא, כאמור, בחלק הגדול של המקרים, להישאר שקט. זה כאילו שאתה ישן עם נחש במיטה, נחש ארסי, אבל אם לא תטריד אותו, הוא לא יטריד אותך, משהו כזה. אז איך מבדילים ביניהם? הבדיקה הזאת, הפרוסטט ספציפיק אנטיג'ין, לא עונה על ההבדל בין צורה קטלנית, צורה לא קטלנית, של סרטן ההרמונית, וכאן נכנס לתמונה, תאמינו או לא, מקווים שייכנס לתמונה הכלב, כמו בנחיית עיוורים משתמשים בעיקר בכלבי לברדור, יש זהובים ויש כל מיני צבעים, אני לא כל כך מתמצא בכלבים, אבל יש סוגים מסוימים של כלבים שיכולים לענות על הצרכים האלה, והסיפור הזה הוא למעשה סיפורו של חוקר בריטי ששם לב לתופעה הזאת, והוא שם לב לכך, הוא קיבל גם עדויות מאנשים אחרים, למשל דוגמה של אדם שסבל מאקזמה ברגל, ובאיזשהו שלב הכלב שלו גילה עניין עצום באקזמה, ולא חדל להריח דרך המכנסיים וכן הלאה את האקזמה, והאיש התפלא מה שם קורה, והלך לרופא אור, ומיד התברר שיש לו סרטן אור מסוג מסוים, והסרטן הזה סולק בהצלחה רבה. לא כל סרטן הוא גזר דין מוות חלילה, ואם מטפלים בזמן אז כמובן שיש תוצאות טובות, ואפילו אם מדובר במלנומה, כמובן צריך להקדים מה שיותר. ואחרי שהטיפול עבר בהצלחה, הכלב לא גילה יותר עניין ברגל. עדות אחרת הייתה של אמריקני, והאמריקני הזה הוא בעצמו דרמטולוג, זאת אומרת רופא אור, שיש לו כלב שנאוצר, והכלב היה בן 6, והוא, הכלב, איתר אצלו על האור, הוא איתר שומות או פצ'ז או כתמים שנטו להפוך לסרטן, ועשה את זה בהצלחה גדולה. וכל הדברים האלה ביחד אמרו לחוקרים הבריטים שכאן אולי יש לנו אפשרות לראות למה הם מתחילים בסרטן הפרוסטטה או גידול בפרוסטטה, מפני שהם מאמינים שאצל אנשים שישנו גידול כזה, אז הסרטן משחרר ריחות מסוימים, והריחות האלה ייכנסו לשתן, והמבחנים שיעשו, מנסים לאמן את הכלבים לזהות, הם פשוט דגימות של שתן של אנשים. הם מדברים כאן על כמה עשרות אנשים שהשתתפו בקבוצה של גברים שב-100% אין להם גידול בבלוטת ההרמונית, וקבוצה של אנשים שב-100% יש להם גידול בבלוטת ההרמונית, והכלבים יאומנו להריח, וברגע שהם יזהו כמובן את הדגימות המסורתנות, אז הם יקבלו פרסים, וכך כמו שמאמנים כלב להריח חומרי נפץ ודברים אחרים, מקווים להתחיל מזה ולאמן כלבים שיוכלו לזהות. שוב, יש כאן בעיה, כמו דיברנו על כך אתמול, על מכשירים מאוד מאוד מודרניים שיכולים לגלות סרטן שד בשלבים הרבה יותר מוקדמים ממה שהיה מקובל עד היום, אז גם בגידול בבלוטת ההרמונית ישנה בעיה, מפני ש
מפני שבחלק גדול מן המקרים גילוי מוקדם מדי לא זו בלבד שלא עושה, לא עוזר, הוא גורם נזק. מפני שהוא מכניס אדם, אישה או גבר לסטרס, ללחץ מאוד גדול, כשמדובר באיזשהו גידול שאין לו משמעות. גידול שלא יהפוך לגידול סרטני ולא עושה כלום. והגילוי המוקדם מדי הזה מכניס את כל המערכת ללחץ ולניתוחים מיותרים ולהוצאות כספיות והוצאות נפשיות. אז מה עשינו בנושא הזה? סיפור אחר, הוא לא לגמרי נוגע לעניין הרפואה, בכל אופן הוא מעניין מאוד, הוא מדובר בקורי הכביש, ואתם בוודאי יודעים, כי דיברנו על זה לא מעט, כי ישנם קורי הכביש באיכות קבועה, שלמרות שהם גמישים וקלים, הם חזקים פי חמישה יותר מפלדה. ומדענים יודעים כבר מזמן שאם אפשר היה לבנות, נאמר, לבנות אפודי מגן לחיילים שניתבו מקורי הכביש, אז האפודי מגן האלה היו הרבה יותר קלים מאפודי המגן שקיימים היום, וחזקים לאין שיעור. הם היו מצליחים למנוע אפילו חדירה של כדורים של high velocity, של מהירות לא הגבוהה, מה שאפוד מגן לא יכול לעשות היום, לא נגד כדורים בעלי מהירות לא הגבוהה, כדורי רובה. אבל יש בעיה עם החפישים, והבעיה היא שהכביש הוא יצור טריטוריאלי עד לקיצוניות, ואם ינסו לגדל אותם כמו שמגדלים תולעי משי למשל, באיזושהי חממה או מקום מרוכז, כדי שיגדלו על בסיס חרוסתי הרבה קורי הכביש, שמהם אפשר יהיה להרוג את הדברים הנפלאים האלה ולא רק אפודי מגן, אז זה לא הולך מפני שהם פשוט טורפים אחד את השני, הם אוכלים אחד את השני. אז ישנה חברה בשם Nexia Biotechnologies בקנדה, והחברה הזאת, המדענים שלה פשוט יתרו את הגן המסוים הזה שנותן לקורי העכביש את התכונות הנפלאות שלהם, והכניסו אותו לאיזה בזיזה, לעז. והעז הזאת כמובן הביאה צאצאים, העמידה צאצאים, ועכשיו יש להם שם במפעל עדר של עיזים שמחלבן מצליחים להפיק את החומר הזה, את החלבון הזה. ואין צורך יותר בכבישים שכאמור טורפים אחד את השני ואי אפשר לסמוך עליהם. ועכשיו הם מספר לנו הוושינגטון פוסט, עכשיו מקווים שאפשר יהיה להגיע על בסיס חרושתי לייצר לא רק אפודי מגן, אפשר חוטים מאוד מאוד מיוחדים, מאוד חזקים לניתוחים מיוחדים, ועוד ועוד ועוד. וזהו סיפור מאוד חשוב, מאוד מעניין, ואנחנו, אני מניח, נשמע עליו עוד לא מעט. המרכז, וזהו סיפור אחר, אני כאן קופץ מהוושינגטון פוסט ל-USA Today, אני עדיין בארצות הברית, אם תרצו, כי הייתנו בינלאומי היום עוד הזה. מכל מקום, המרכז למחלות מדבקות באטלנטה יקיים בימים הקרובים 3-4 מפגשים של מומחים. אחד יהיה במאונט סיני, זאת אומרת בבית החולים הר סיני, שבניו יורק ובמקומות אחרים בארצות הברית, מרכזים רפואיים חשובים, והוא יקיים את המפגשים האלה עם הרופאים כדי לדון בשאלה האם כדאי להתחיל לחסן אוכלוסיות נבחרות, אני לא יודע איך לקרוא לזה, בארצות הברית כנגד אבעבועות שחורות. מדוע כנגד אבעבועות שחורות? מפני שלמרות שכבר מזה קרוב ל-20 שנה ארגון הבריאות העולמי אומר שהמחלה הזאת has been eradicated, זאת אומרת חוסלה לחלוטין, ונותרו רק דגימות של וירוסים במעבדות בברית המועצות לשעבר, רוסיה היום וארצות הברית, והיה איזשהו הסכם שצריך להשמיד אותם, המודיעין האמריקני, שהוא לא עומד על הגובה, הוא זוכה גם השבוע וגם השבוע שעבר בעיתונות האמריקנית לביקורות קשות ביותר, אבל המודיעין האמריקני זה היום סבור שכנראה כמה דגימות של הווירוסים האלה הגיעו גם לעיראק, מה גם שבעיראק, לאחר שהמחלה חוסלה כאילו סופית, היו כמה התפרצויות ספונטניות של האבעבועות שחורות בעיראק, והמדענים האמריקנים והמודיעין האמריקנים מביאים בחשבון של המדענים העיראקים, דוקטור טאה חוסן, דוקטור חיידקים המפורסמת והקולגות שלה,
כנראה שיש מצבור של הווירוס הזה שגורם לבועות השחורות, ואין מניעה שהם לא ישתמשו בו כשסדאם חוסיין ירגיש שדוחקים אותו לקיר או מפרים לו בפיתוח הנשק הגרעיני שלו או דברים אחרים. והיום כבר ברור שלא מדובר בשילוח הווירוסים האלה באמצעות טילים, טכנולוגיה שלא הוכחה מעולם, אלא שהטרוריסטים שלו קרוב לוודאי עם הווירוסים האלה קיימים, או וירוסים אחרים, או חיידקים אחרים, אנטרקס, או השד יודע מה. אז הנה, קצת מים, אני יכול להמשיך. אז המדענים שלו כבר סיפקו למחבלים את את הווירוסים והחיידקים, והם נמצאים איפה שהם נמצאים, אם זה לונדון ואם זה ניו יורק או מקומות אחרים. ונשאלת השאלה, מה עושים מעניין הבועות השחורות? עכשיו, מילה קטנה שאנחנו מדי פעם חוזרים עליה, אבל כדאי לרענן את הזיכרון. הבועות השחורות, מחלה smallpox באנגלית, היא מחלה שאין עוד, אפילו לא הדבר השחור גרם לכל כך הרבה איסורים לכל אורך ההיסטוריה, כמו הבועות השחורות. המחלה הזאת לא הורגת את כולם, היא הורגת רק כ-20% מן הנפגעים בה, אבל היא הופכת לבעלי מומים עוד אחוזים גבוהים רבים, והופכת למצולקים את כל מי שנפגע בה, והיתרון הגדול שלה, יתרון, אוי ואבוי לו ליתרון כזה, אבל מבחינת חשיבותו כנשק ביולוגי, הוא שהווירוס הזה מדבק מעין כמוהו, הוא עובר במהירות שלא תתואר. שלא תתואר, כמו שריפה בשדה קוצים. וזאת הבעיה העיקרית שלו, והיום המומחים האמריקנים צריכים לחשוב האם להתחיל לחסן או לא. מה עושים? עדיין חושבים ונראה. אני קצת קופץ קדימה, מיד אסביר לכם גם מדוע, אני רוצה להניח יד על השבועונים. שני שבועונים אמריקנים השבוע עוסקים במאמרים ראשיים באמריקה שהולכת ושמנה. היא הולכת ושמנה, והתוצאה היא יותר מחלות לב, והתוצאה היא יותר מחלות של כלי דם, וכל מיני מחלות אחרות שבאות כתוצאה מזה שאמריקה הולכת ושמנה. יש לנו בניוזוויק מאמר גדול, הוא עוסק בטרוריזם, כמובן, המאמר הראשי, ועוסק בחוסר התאום המדהים הזה בין ה-CIA ל-FBI, אבל לא בכך נעסוק עכשיו, אלא במאמר שמתחיל בעמוד 58, The Diet of Last Resort, זאת אומרת ניתוחים מיוחדים שאצלנו בישראל כבר עושים אותם מזה שנים, שם יש איזשהו ניתוח מעקפים כזה של הקיבה, שרק חלק מהקיבה קולט אוכל והיתר עובר איזשהו מעקף, 60,000 אנשים בשנה עוברים את זה, והמספרים הולכים וגדלים של אנשים שבאמת קלו כל הקיצין ושמנים כמו שיש בארצות הברית, אין כמדומה באף מקום אחר בעולם. ב-US News and World Report של השבוע, בעמוד השער, אנחנו רואים שתי תאומות חינניות, בנות שנה אולי, משהו כזה, טובלות בקיור הכפול במטבח ונהנות, ושתיהן סובלות מאנורקסיה, וכאן המאמר מוקדש להסדירות באכילה עם כל הסימנים שמתלווים אליה, והעובדה שכל כך הרבה אנשים סובלים מאי-סדירות באכילה, אם לכאן ואם לכאן, ומספר האנשים שכתוצאה מבעיות של תזונה, בעיות של תזונה, בעיות קיצוניות של תזונה, עם הרעבה ועם הסבעה ללא גבול, מביא לכך ש-50,000 אמריקנים בשנה מתים כתוצאה מהבעיה הזאת. אלה מספרים עצומים, עצומים. ומדוע אני מספר לכם את כל זה? כי כאן במדור של USA Today, שלקחתי של השבוע, במדור Health Briefs, או נושאים רפואיים בקצרה, יש לנו כאן ידיעה מאוד מעניינת על כך שמנסים להבין למה, מה הגורם להשמנה. והגורם להשמנה, יש כמה גורמים, אבל אם מסתכלים, אמריקה משנות ה-80 עד שנות ה-90 הלכה והעצימה את מותניה, המגמה הזאת נמשכת. ב-40% מן המקרים, זה מאוד מעניין ולא חשבתי על כך, הסיבה לכך היא שמחירי המזון ירדו, הוסיפו לרדת. אמריקה באופן היסטורי, המזון בה תמיד היה הזול ביותר. זה היה הכוח התעשייתי העצום ביותר של אמריקה, מפני שבעקבות התיעוש הפנטסטי של התקופה של אחר מלחמת האזרחים בארצות הברית,
1861-1865, מתחיל טיוס עצום, וכבר בתחילת המאה אמריקה היא המעצמה התעשייתית והצבאית הגדולה ביותר בעולם. והסיבה לכך, אחת הסיבות המרכזיות היא שפועל באירופה באותה תקופה יכול היה לעבוד 12 שעות ביום, אבל לא היה ברור שהוא יכול להרוויח מספיק כסף כדי להאכיל את עצמו ואת משפחתו. בעיית המזון באמריקה באותה תקופה כבר הייתה פתורה בשל הרכבות שהעבירו מזון ממקום למקום בתוך הקונטיננט, ופועל יכול היה במשכורת שקיבל, לפחות הוא ידע שהוא ובני משפחתו לא יגבו ברעב. זה לא היה ברור באירופה. בארצות הברית זה היה ברור, זה היה יתרון גדול, ובאופן מסורתי, היסטורי, המזון בארצות הברית, רלטיבית או יחסית למקומות אחרים בעולם, ואירופה, היה יותר זול. והמחירים המשיכו לרדת, הם ממשיכים לרדת עד היום, מפני שהוא הופך להיות המזון הזה יותר ויותר מתועס, יותר ויותר זול, אז המחירים יחסית להכנסה הולכים ויורדים. וכך היה בין שנות ה-80 ושנות ה-90, והעלייה הנוספת בהשמנה, הרי גם לפני כן האמריקנים היו השמנים בעולם, ב-40% מן המקרים היא תוצאה של הירידה במחירי המזון בארצות הברית. מה עם ה-60% הנוספים? 60% הנוספים היא תוצאה מזה שהמהפכה הטכנולוגית הולכת וגוברת, וגם מעט העבודה הפיזית שאנשים עבדו יורדת. למור, למשל, פועל עבד במפעל פלדה והיה צריך לעשות כל מיני עבודות של שינוע, עבודות פיזיות, ואותו פועל, אם הוא הצליח לעבור קורס ולהשתלט על המחשב ועל הפונקציות של המחשב, אז עכשיו הוא עושה את אותה עבודה על ידי השגחה על המחשב, מפני שיש יותר אוטומציה. אז עוד פעם, פחות פעילות פיזית, מחירי המזון ממשיכים לרדת, התוצאה היא שאמריקה שווה ומאבה את מותניה כל העת. אני אומר את זה מפני שאמריקה בפני עצמה היא אמריקה, היא מעניינת והכל, אבל אנחנו רוצים לדעת מה קורה בישראל, ולגודל הצער, לגודל הצער, אנחנו במקום טוב באמצע מהבחינה הזאת. לכן חשוב לנו לדעת מה קורה בארצות הברית. אני ברשותכם קופץ לרגע, חוזר מה-USA Today אל ה-US News, לשבועון. USA Today הוא יומון ו-US News הוא שבועון, ועוסק יש לנו כאן כאמור מאמר גדול מאוד השבוע שמתחיל בעמוד 44 ועוסק באנורקסיה, בבולימיה. אנורקסיה זהו מצב שבו גברים, נשים, או בעיקר נשים, כל כך רוצות להיראות כמו הדוגמניות הגדולות שאנחנו רואים בערוץ הדוגמניות, וכל כך רוצות להיראות יפות, וכל כך שונאות את עצמן מפני שהן לא עומדות בדרישות בדרישות הקלוריות, זאת אומרת להוריד את כמות הקלוריות, שהן מתחילות להרעיב את עצמן, ואז כשמגיעות למצב שבו הן 85% מן המשקל שהן היו צריכות להיות, אז הן חשופות להתקפי לב, והן חשופות חשופות וחשופים, אבל נשים הרבה יותר חשופות לאוסטאופורוסיס, זאת אומרת לבריחת סידן מהעצמות כבר בגיל צעיר, ולשבצים, וכל מיני מראים בישין שאפשר היה להסתדר יפה מאוד בלעדיהן. המצב הקיצוני השני, הבולימיה, זאת אומרת, אנשים אוכלים בלא שליטה ואז הולכים ומקיים, וזה גם מצב שמביא להתמוטטות מערכת העצבים ולנזקים פיזיולוגיים אחרים. הם לקחו בעמוד 46 ונתנו לנו ככה סיכום של הסימנים שצריכים להדליק אצלנו אור אדום. אני אנסה לעבור לפחות על חלק מהם. מה הסימנים שאומרים לנו, שימו לב, אם זה קורה לבן, לבת, בעיקר לבת, אם זה קורה לנו, אז צריך לשים לב. אובדן משקל פתאומי וגדול צריך להדליק נורה אדומה. זה בכל מקרה, הורדה במשקל מסיבית זה לא דבר טוב. Preoccupation with food, זאת אומרת שאנחנו כל הזמן עוסקים במזון. גם אם אנחנו לא אוכלים, כל הזמן אנחנו מדברים על מזון. זה אם זה לא טוב וזה אם זה לא טוב, וכאן אני לוקח גרגיר אפונים, אבל זה לא טוב עם הכדור פלאפל. כשכל הזמן עוסקים בנושא הזה, זה לא טוב, זה סימן לא טוב. פחד אינטנסיבי מעלייה במשקל הוא גם סימן לא טוב. זה לא צריך להגיע לממדים כאלה. אובססיה במה שנוגע לגודל הבגדים.
גודל הבגדים ועמידה בפני המראות, כשזה כבר מתחיל לתפוס חלק גדול מהיום, אנחנו מודדים בגדים, נראות, עולה עלינו, לא עולה עלינו, עומדים לפני המראה, זה גם צריך בעיקר לנשים להדליק אור אדום. אי רצון, או מסרבים לאכול בחברת אחרים, ופשוט מסרבים לאכול בחברת אחרים, אדם אוכל לבדו, הוא לא רוצה שיראו אותו אוכל, זה סימן לא טוב, זה סימן שמשהו לא בסדר בנוגע האכילה שלו, ודרושה לפחות התייעצות. יש נושא אחר שנקרא ritualistic eating, זאת אומרת אכילה ריטואליסטית, אכילה טקסית, עושים מזה טקס, כאן שמים פרח וכאן שמים נר, ואז הכף צריכה להיות הפוכה בצד ימין והמזלג בצד שמאל, או אולי להפך, והסכין בזווית מסוימת, ואז יש הרי שיטה, דיברנו בשבוע שעבר, לוקחים את מה שיש על הצלחת, מחלקים לשניים, אוכלים חצי ואז ממתינים קצת, בסדר, זה נורמלי כדי להשקיט את התיאבון, אבל כשזה מתחיל להפוך למפות שלמות מסודרות, זה לא טוב, לא טוב, צריך לשים לב. כשמתעמלים יותר מדי, זה גם לא טוב, כי בתופעת הבולימיה זה לא רק שאדם זולל והולך להקיא, אלא שאנשים זוללים, ואז אם לא מסתדר להם להקיא, אז הם פשוט מתעמלים עד שהם נופלים מהרגליים, זה גם לא טוב. מצבי רוח, בריחה מאנשים, לא רוצים להיות בחברת בני אדם, זה גם לא טוב. הקאות מרובות מדי, שימוש בלקסטיבים, משלשלים, שוב סימן שצריך ללכת להתייעצות. ברגע שאצל אישה, ודאי אישה צעירה, מתחילים שינויים במחזור החודשי, בווסת, הוא לא מגיע קבוע, מתחילים שינויים, אז הם צריך לחשוב שזה כתוצאה מהאכילה הלא נורמלית הזאת, נוגע האכילה המשונים האלה שעשו משהו לגוף, ושוב ללכת להתייעץ. דבר נוסף הוא אצל נשים, צימוח של שיער על הפנים ועל הגוף, זה יכול להיות אחד הסימנים לכך שישנה אנורקסיה, נברוזה, והגוף מגיב לא טוב מבחינה הורמונלית, לשים לב. אובדן שיער, גם לשים לב. כשרואים כלי דם, עיניים אדומות, חכלילי עיניים מיין, אבל כאן לא מיין, אלא כלי דם שבתוך העין פשוט נשברים, ואז ישנם שטפי דם, שטף דם תת-לחמיתי כזה, לשים לב גם לזה. מאוד מאוד לא נחמד. טוב, אנחנו נסתפק בזה ונעבור נעבור למשהו אחר. לבי-בי-סי הייתה סדרה של שני פרקים שנקראת Fields of Gold, שדות הזהב, והיא עוסקת במה שנקרא Genetically Modified Foods, כלומר סוגי מזון שעברו הינדוס גנטי, מדענים טענו שהיו שם לא מעט שטויות. את המאמר הזה מביא הטיימס הלונדוני, והיה שם ניסיון להפחיד את האנשים, כאילו שמדובר כאן במה שהם קוראים היום באנגלית פרנקנפוד, על משקל פרנקנשטיין, אז לוקחים פרנקנשטיין ומזון, אז מזון פרנקנשטיין, משהו כזה, מפלצות, ולא נותנים את דעתם שלמעשה זוהי במידה רבה מאוד החשה, זירוז של תהליכים טבעיים, סלקציה טבעית, או סלקציה בידי האדם שנעשתה בטכניקות יותר פשוטות כבר 2,000 שנה, או 1,000 שנה, או מאז שהחלה החקלאות, 7,000 שנה, לא משנה. ואז אחד מהאנשים שחיברו את הסדרה הזאת טען שיש קשר בין המדענים, מפני שהם קשורים לתעשיית המזון, ומקבלים הרבה כסף, והתחיל סקנדל גדול, כי כמובן הדבר הזה הוא... הוא לא יכול להיות מדויק באופן גורף, בשום פנים ואופן. יש בין המדענים, אני מניח שרובם הגדול, הם אנשים הגונים שטובת האנושות לנגד עיניהם, וגם היושר האינטלקטואלי והמדעי, וכך לא צריך לדבר עליהם. בקיצור, סקנדל לא קטן. סיפור אחר על מדענים בבריטניה ובגרמניה, באוניברסיטת לובק, שפיתחו, יצרו לשון חדשה לאנשים שלשונם נחרטה בשל סרטן. בימי הביניים היו קורטים לשון כעונש, אבל היום עושים את זה בייחוד במערב, כיוון שאדם שלא נדע מפתח סרטן, אז כמו גרמניה ישנם כ-10,000 מקרים כאלה לשנה, והדבר הזה בא או מעישון סיגריות או
או בשתייה אלכוהולית, והשילוב של שתייה אלכוהולית ועישון סיגרות הוא קטלני באופן מיוחד, וזה גורם לסרטן בפה. ואז לפעמים צריכים לכרות את הלשון, והאדם לא רק שלא יכול לדבר, אבל הוא גם מתקשה לבלוע מזון, ואז הוא צריך לקבל נוזלים. החיים בקיצור הופכים לגיהנום, ומה שהמדענים הגרמנים עשו באוניברסיטת לובק, הם לקחו מהחלק הפנימי של הצוואר, הם לקחו רקמות עם כלי דם ועם עצבים ושתלו אותם ובנו כך לשון חדשה, וללשון הם מצמידים גם פולסר או מתקן אלקטרוני שמעביר זרמי חשמל ממערכות העצבים שנקטעו על ידי קטיעת הלשון המסורטנת, ובאופן הזה אדם, הם מאמינים, יוכל לעבור אימונים ולחדש את הדיבור שלו. זה דבר מאוד מאוד מעניין. שוב, מאיפה הבאתי את המאמר הזה? מן הסנדיי טיימס הלונדוני האחרון. סיפור אחר, יש לנו כאן שני סיפורים. אני עדיין עם הסנדיי טיימס, אבל במדור ספקטרום יש שני סיפורים מאוד מעניינים. אולי נתחיל בסיפור היותר פיזיקלי, וזהו סיפורם של שני פיזיקאים. אחד מרטין פליישמן, נדמה לי שהוא יהודי, השני סטן פונס, והם שניהם היו פיזיקאים, עדיין פיזיקאים בעלי עמדה מאוד גבוהה בבריטניה עד לפני כ-13 שנה, אבל ב-1989 הם הכריזו שהם הצליחו לבצע היתוך קר של מימן. עכשיו, רק שתבינו שניתן לבצע היתוך של מימן, ואז יוצרים חיבור של גרעיני האטום של המימן, אבל ואז יש הפקה עצומה של אנרגיה, אבל את הדבר הזה אפשר לעשות בחום מאוד גבוה, ליתר דיוק 10 מיליון מעלות, שזה חום עצום. ומכאן בא גם המקור של השם, של התפיסה של הפצצה המימנית, כי הפיזיקאים עלו על זה שאם יש לנו כבר פצצה אטומית, אז אפשר להקיף אותה בחומרים שיש בהם, נאמר, מימן, דאוטריום וחומרים אחרים, ואז לפוצץ את הפצצה האטומית, ואז להגיע לטמפרטורות כל כך גבוהות, ולהביא להיתוך של גרעיני המימן, ולהביא לשחרור עוד יותר גדול של אנרגיה. כמובן שאם אפשר לעשות, לשחרר אנרגיה, כמות עצומה כזו של אנרגיה, כפי שאיינשטיין חזה במצב הכפוי שלנו, אמר ככה, אם אפשר לשחרר אותה, לקבל כמויות אדירות של אנרגיה, אז באופן מבוקר, אז אפשר לפתור את בעיות האנרגיה של האנושות. והיום יש לנו אנרגיה שמגיעה מדלקים פוסיליים, ממחצבים, מנפט, ואנחנו מרעילים את עצמנו למוות. היום אפילו האמריקאים מודים בזה. אז אם, איך מגיעים לעשרה מיליון מעלות, זה לא מעשי, אבל אם אפשר להגיע להיתוך קר, או בטמפרטורת החדר, אז כמובן שאנחנו, הפריצת הדרך מבחינת האנושות היא עצומה, זה המשמעות שזה היא אדירה. והם הכריזו, ועשה רעש עצום בכל העולם, אבל מדענים ניסו לחכות את מה שהם הציעו בניסוי שלהם, ולא הצליחו, ואמרו על שניהם שהם רמאים, ועד לאחרונה הם הפכו משוקצים לגמרי בקהילה הבינלאומית, והיו אומללים גדולים, גם הסטן פונס וגם המרטין פליישמן. אבל, מספר לנו הסנדיי טיימס, שסיפורם הולך ומשתנה עכשיו, מפני שנעשו שני ניסויים, אחד באירופה ואחד בארצות הברית, ושניהם מראים שיש בזה משהו במה שהם אמרו, שאפשר להביא להיתוך קר, להיתוך של גרעיני המימן, לא בטמפרטורה של 10 מיליון מעלות, ולשחרר אנרגיה, והרבה אנרגיה, והדבר הזה כמובן משנה את כל התפיסה מן הקצה אל הקצה. ואנחנו נשמע על זה הרבה מאוד נשמע על זה, אני מניח. אם יש בזה ממש, אז אנחנו עומדים בפני עידן חדש בתולדות האנושות, אין בכלל ויכוח. כי תהיה לנו אנרגיה, ותהיה לנו אנרגיה זולה, אנרגיה זמינה, ואנרגיה
נקייה, מה שנקרא, הכל יכול להיות רק טוב. סיפור אחר באותו עמוד של ספקטרום נוגע ל... אולי נתחיל כפי שהם מתחילים את העמוד. הם מספרים לנו כאן על, על כך שישנה מגפה של סם, והמגפה תוקפת את הערים הגדולות, ואנשים משתוללים, ואנשים בן רוצח את הוריו בשביל לקבל כסף לסם, ואמא זורקת את ילדיה לנהר בשביל לקבל כסף לסם, ועושים דברים מדהימים ונוראים בגלל הסמים האלה. ואנחנו כמובן חושבים שמדובר בהירואין, מדובר בקוקאין, לא, מדובר בג'ין, ג'ין. וזהו משקה שהגיע ללונדון ב-1690, ובתוך שנים מעטות הפך במאה ה-18, כן, מ-1900 ואילך, אנחנו במאה ה-18, הפך להיות הסם הנרקוטי של התקופה. קראו לו מדאם ז'נבה, זה היה השם שלו, כנראה משם הוא בא. וזה היה סם היום ונורא, מפני שאנשים שתו, ילדים, נשים וטף, והתמכרו לג'ין הזה, והוא גרם לצרות צורות, והפרלמנט ישב לדון מה עושים עם מדאם ז'נבה, והוא יצא, הוצא מחוץ לחוק, ב-1736, ובסופו של דבר לא הייתה הרבה ברירה והחזירו אותו, מפני שהם הגיעו למסקנה שאי אפשר להשתלט על זה, ואם יחזירו אותו ויכפו על המזקקים לשלם מיסים ובלו וכל היתר, אז אולי איכשהו הדבר הזה יוסדר. וכך קרה בהדרגה. ישנו כאן ציור מאוד מפורסם של הצייר הוגארט, שנקרא ג'ין ליין, שמראה ציור אפוקליפטי כזה, שמראה את העיר לונדון סוגדת לג'ין, ונשים נותנות לילדים שלהם ליפול לתהומות, ואנשים אוכלים עצמות ביחד עם כלבים, וקוברים מתים חיים וחיים. זה ציור היום ונורא, צריך לראות אותו כדי להבין במה מדובר. אבל דעו לכם שגם ג'ין היה פעם סם היום ונורא, היום ונורא, ובסופו של דבר למדו שלהילחם בו פירושו של דבר להאדיר אותו. אז אולי זאת המגמה וזה הכיוון הנכון לטיפול בסמים של היום, אולי, כי זו הכוונה של המאמר. טוב, אני מתבונן בשעון נדהם, השעה היא כבר 13 דקות ל-10, ואני מדבר ומדבר. כמה צלילי מוסיקה משיבי נפש בוודאי לא יכולים להזיק לנו. וזאת נעשה כעת, שאנחנו נשמע מלודיה מאת צ'ייקובסקי, מאוד יפה, מאוד מתנגנת. ואחריה נשוב לענייננו הרבים מאוד כאן לשולחן המערכת, בין המבחנות ובין השורות, מדע וחברה בעיתונות העולם. כאן ברשת א', היו עמנו.
צ'ייקובסקי, אתה תצטרך לסלוח לנו, אבל אנחנו קוטעים אותך למרות שהמוזיקה שלך נפלאה, וזה לא בגלל שהיית אנטישמי, והיית אנטישמי, שנינו יודעים את האמת. לא רק שנינו. סיפור אחר, אני עדיין עם היומון USA Today, והוא נוגע לתרופות חדשות. הסיפור הוא סיפור קשה מאוד, מפני שישנה תרופה וישנה תרופה גנרית. מה הפירוש תרופה גנרית? בואו ניקח למשל פרוזק. פרוזק היא תרופה שפותחה במאמסים גדולים, והיא עולה כך וכך. כדור עולה בארצות הברית $2.70. ישנה תרופה גנרית שהיא נקראת פלוקסטמין, שהיא אותה תרופה כמו פרוזק, אבל היא גנרית. פירוש הדבר היא העתק של התרופה הזאת, שמותר להעתיק, מפני שמנהל המזון והתרופות הפדרלי אומר למייצרי התרופה, בסדר, יש לכם כך וכך שנים, כלומר 10 שנים למכור את התרופה ואף אחד אחר לא יכול לייצר אותה, אחר כך מותר גם לאחרים לייצר, כי את המרכיבים הכימיים אתם חייבים לגלות, וככה הם עושים. אבל היות ופיתוח תרופה הוא דבר יקר מאוד, אמרנו זה שלפתח תרופה לפעמים זה כמו לפתח מטוס קרב, ורוב התרופות לא מצליחות, אבל תרופה שמצליחה יכולה להכניס $1 מיליארד לשנה ויותר, תרופה אחת, כדור אחד. אז חברות מאוד לא רוצות לוותר על המונופול שיש להם על ייצור התרופה, והן לא רוצות להתיר לחברות אחרות לייצר תרופות גנריות. וכאן מתחיל מאבק שהוא לפעמים גם די מלוכלך, מפני שמה שהן עושות החברות, והיום הקונגרס האמריקני מתחיל לתת את דעתו על העניין, הן באות ואומרות, בסדר, התרופה שאני מייצר, או אני מייצרת, פג תוקפה בעוד נאמר 20 יום. ואז אפשר, יצרנים אחרים יכולים להתחיל לייצר תרופה שנותנים לה את אותו שם, אבל היא יותר זולה כי היא תרופה גנרית. כי היא בדיוק אותה תרופה, רק הם לא השקיעו את מה שאנחנו השקענו בפיתוח. אז לכן אנחנו מגישים למשרד הפטנטים בקשה להערכה של הפטנט לעוד 5 שנים. עכשיו, משרד הפטנטים לא ייתן את הערכה הזאת, את האורכה, אנחנו יודעים שלא. אבל הדיון המשפטי יסחב עוד 5 שנים. ועד שיסתיים הדיון המשפטי, בינתיים אף חברה לא תוכל לייצר תרופה גנרית, ואנחנו נמשיך לגרוף כסף. אז בסדר, אז יעלה לנו, אני יודע, 20 מיליון, 30 מיליון יעלה לנו הדיון המשפטי והמאבקים המשפטיים, ונקבל כנס עוד 20 מיליון, הגענו ל-50 מיליון, בינתיים אנחנו נעשה 2 מיליארד. זה הסיפור, זה סיפור אחד שהוא מאוד מכעיס את האמריקנים, כי הם נותנים כאן דוגמאות, התרופות האלה יקרות, ואנשים רוצים גם להנות מהן. לתרופות יותר זולות. עוד פעם, אם כדור של פרוזק עולה 2.20 וכדור של פלוקסטין, כמו שאמרנו מקודם, 91 סנט, אז ההפרש הוא עצום. עצום. וכך מדובר בהרבה תרופות. מעבר לזה, מספר לנו העיתון במאמר מיום אחר, שבניגוד גמור למה שאנחנו חושבים, הרי הטענה של חברות התרופות הגדולות היא, למה הולכים וגוזלים מאיתנו, החברות היותר קטנות שלא משקיעות את המחקר העצום הזה, גוזלים מאיתנו, לוקחים את הרכיבים הכימיים של תרופה שיצרנו בעמל עצום, אם לסרטן ואם לדיכאון ואם השד יודע למה, ואז מייצרים אותה כתרופה גנרית. זה לא צודק, מפני שהדבר הזה מביא לכך שאנחנו לא רוצים להשקיע בייצור של תרופות חדשות, במחקר בסיסי. אז מה הרווחנו מזה? לא מייצרים תרופות חדשות. אז אומרים בעלי המאמר כאן, כן ולא, זה לא מדויק, מפני שלחברות התרופות הגדולות יש עוד שטיק שהן עושות. מה השטיק השני שהן עושות? כשהן רואות שהתרופה שלהן הופכת להיות תרופה גנרית, זאת אומרת, המונופול עליה, הפטנט פג תוקפו בעוד איזה זמן, אז הן לוקחים את אותה תרופה, משנים את ההרכב הכימי בצורה קלה ביותר, נותנים לתרופה הזאת שם חדש, עושים פיצוץ אדיר של, של, של פרסומת, הנה התרופה האולטימטיבית לזה ולזה, כשזה בעצם אותה תרופה שכבר הייתה אז. ובצורה הזאת ממשיכים לגרוף רווחים, וגורפים הרבה מאוד רווחים, מדובר באמת במאות מיליונים ומיליארדים. ובסך הכל, מכל ההשקעות שיש להם בתרופות, או התרופות החדשות האלה כביכול שמגיעות לדוכנים, רק 15% מכל התרופות האלה הן תרופות חדשות באמת ובתמים. וזוהי בעיה מאוד גדולה. טוב, אני עוזב את ה-USA Today, חוצה את האוקיינוס, חוזר לאירופה. יש לנו כאן, זה בא מכמה מקורות, כולל כמובן מקורות רוסיים. נאמר לי שיש מאמר גדול הזה
הגניוק וכן הלאה, אבל אינני קורא רוסית ואינני יודע לומר לכם, אבל ממה שיש לנו ממערב אירופה, זהו סיפור על האיידס ברוסיה, וזהו סיפור קשה מאוד. סיפור קשה ביותר. הוא כל כך קשה שפשוט הלב נשבר. מפני שאנשי ארגון הבריאות העולמי וחוקרים אמריקנים ובריטיים שעשו את המחקר העצמאי הראשון על התפשטות האיידס ברוסיה, הגיעו למסקנה שבתוך 5 שנים, לא יותר, בשנת 2007, אחד מכל 20 רוסים יהיה נשא של HIV, ואז מספר האנשים שילקו במחלה הזאת או יישאו אותה בדמם יגיע ל5% מהאוכלוסייה. ומדובר בהרבה מאוד מיליונים. עכשיו, 90% מכל נשאי האיידס, כבר היום מדובר בכמה מיליוני נשאים ברוסיה, ו-90% מהם לקו במחלה מאז 1999 ואילך. זה אומר שברובם הגדול הם עדיין במצב דורמטי, כי תקופת הדגירה של המחלה יכולה להימשך גם 8, 9 ו-10 שנים. וזה אומר שבתוך 3 שנים יתחילו מספרים עצומים של אנשים להופיע בבתי חולים ברוסיה, והתקציב שלהם הוא אפס. כל רוסיה הענקית הזאת, התקציב שלה למלחמה באיידס הוא $5 מיליון, ואת רובו הגדול הם מפנים לטיפול תרופתי, שגם הוא מתקבל מנדבות שמגיעות מחוץ לארץ, ואנחנו יכולים להבין מה הערך שלו, כשהם מעט מאוד משקיעים בחינוך ובמה שנקרא מין בטוח. ראש עיריית מוסקבה למשל, יורי לוזקוב, פונה לתושבים, אומר, צריך להימנע ממין, צריך להישאר נאמנים, הבעל האישה, האישה לבעל, מפני שהוא מאמין גדול, והוא בא מן הכנסייה הפרבוסלבית, וזה מה שראשי הכנסייה אומרים. אבל זה לא פתרון בחיים המודרניים, מפני שיש הרבה מאוד נרקומנים, ונרקומנים שמקיימים מגע מיני, וברוסיה כמעט ולא משתמשים בקונדומים, עם אנשים שאינם נרקומנים, אבל אלה נשאים, וכך המחלה הולכת ונפוצה בכל הארץ, וממנה גם לאירופה, כי רוסיה ומדינות מזרח אירופאיות אחרות הן יצואניות ענקיות של זנות. ובאופן הזה גם המחלה מופצת בכל אירופה, וזוהי בקיצור פצצה איומה ונוראה שממתינה להתפוצץ, ואם לא ישתלטו עליה, והבנק העולמי כבר הודיע לפוטין שאם הוא לא ישתלט על המחלה, אז הוא בתוך כמה שנים יגיע למצב שבו התוצר הגולמי המקומי ירד ב-4% לשנה בגלל העלייה במספר נשאי המחלה, אבל פוטין לא עושה הרבה, והשלטונות הרוסים לא עושים הרבה, אולי כי הם מקווים שמשקיעים לא ייבהלו. אז מה התוצאה? אף אחד לא יודע. היום ונורא, היום ונורא. אנחנו ממש דקות לפני הסיום, ולא הייתי רוצה להיפרד מכם לפני שאני אביא לכם איזשהו מאמר מן האובזרבר על עיתונאית אחת בשם אוריאנה פלאצ'י. אוריאנה פלאצ'י היא אחת העיתונאיות הידועות ביותר באירופה, בעולם. כשהיא הייתה בת 14 היא נלחמה בפשיסטים באיטליה. היא נחשבה לעמוד התווך של הליברליזם האירופאי והשמאל האירופאי והכל, אבל מזה 10 שנים שהיא השתתקה לגמרי בנושא של הליברליות השמאלית באירופה. ובשנה האחרונה היא שינתה הכיוון לחלוטין. האישה היא היום בת 71 והיא חולה בסרטן בימי הספורים, והיא הייתה בניו יורק בשעה שנפגעו מגדלי התאומים, והדבר הזה היה הקש ששבר את גב הגמל, והיא יצאה בהאשמות קשות ביותר נגד השמאל האירופאי, בכך שהם למעשה תוקפים את מדינת ישראל כמסווה לאנטישמיות, שהם היו מוכנים הלשון שלה למכור את אמותיהן להיכנס להרמונות של עשירי ערב כדי שיוכלו לראות יהודים נכנסים שוב לתאי הגזים באושוויץ. עד כדי כך, והיא טוענת שהמוסלמים הם ככה היא מדברת, זה ציטוטים שלה, הם חלאה והם משתינים בכנסיות והם מתרבים כמו עכבר ראשים, ולאן שהם מגיעים הם הורסים את הכל. במילים אחרות, דיבורים קיצוניים ביותר שהותירו את השמאל הליברלי באירופה המום לחלוטין. היא גם פרסמה ספר בימים אלה שזכה להצלחה ענקית גם באיטליה וגם בספרד, וגם בספרדית. בימים אלה, לפני שבוע,
הוא מופץ גם בצרפת. אוריאנה פלאצ'י שינתה כיוון בצורה כל כך קיצונית, כל כך קיצונית, שזה דבר שלא יאומן, ואולי זוהי מגמה, ואנחנו יודעים שזוהי מגמה כללית באירופה. לא יהיה משעמם באירופה בשנים הקרובות. אנחנו מסיימים, לא לפני שנודה לאהוד שלנו, מועלם, הטכנאי, ולרשת סימצקה לעיתוניה, לא לפני שנזכיר לכם שהחלק הראשון ביום שישי בשעה 9, החלק השני בשבת ב9, אני יצחק נוי, שבת שלום. כל ישראל.